עכשיו בגלל הסיבוב מסך הזה, בכל אופן. או, שריך, צ'יקו. יעבדו מעמיק. טוב, בוקר טוב לכולם. אנחנו הולכים לדבר על שני דברים, על הגיבורים במגילה ועל אחדות ישראל. אנחנו ניסינו להבין את ההבדל, עומק ההבדל בין מה שקורה בחוץ למה שקורה בעולמה של תורה. בחוץ, לצערנו, הרב פורים זה חג של יצרים, שטויות והבלים. מנגד, בעולמה של תורה זה נראה קצת שונה. כי כתוב לנו שזה יעשה, לסוף כל הדורות יעשה פורים, ואומרים חז"ל במדרש משלי, עתידים כל המועדות להתבטל. אתמול עשינו משלוח מנות מתנות לאביונים. כן? אז אני אומר, מה הפירוש שעתידים להתבטל? אז לפי הנביא ירמיהו אנחנו רואים, לא שגאולת מצרים תשכח, לא שלא יהיה פסח, יהיה פסח. אבל לעומת הגאולה העתידית, מה יקרה לפסח? כלום. מה יקרה לסוכות? מה יקרה לראש השנה? מה יקרה לכל החגים? ירדו. אבל את פורי אי אפשר להכות. אי אפשר להוריד את פורי, את האור הגדול של פורי. תשמעו, אני אגיד לכם, אני רואה את זה פה בישיבה. יש אנשים ששותים נכון, ואני יכול להגיד לכם שלפעמים פורים אחד שווה ערך ל-40 שיעורי תורה. אני לא מגזים. המהפך שבן אדם עושה, הוא לפעמים, אתה מבין מה זה האור הגדול של פורים. אתם חושבים, אני צוחק איתכם. תשמע, העולם מתחלק עד פורים ומפורים. כן? זה לא צחוקים. זה אמיתי. אני ראיתי אנשים שהיו בן אדם אחד עד פורים בישיבה, ומפורים זה אור שאי אפשר מה? אי אפשר להקות אותו. להקות, לא... להקות. להקות, כן? יענו להחליש. אי אפשר להחליש אותו. אתם יודעים שהאריז"ל אומר שישנם שני חגים שהשם שלהם דומה. מה הם? פורים וכיפורים. יפה מאוד. פורים וכיפורים. השם שלהם זה. קדושה של מי יותר גדולה? פורים. וואי, צריך להתבלבל אתכם. קדושה של מי יותר גדולה? פורים או כיפורים? פורים, כי זה כמו פורים. שמעתם מה הוא אומר? הקדושה של פורים יותר גדולה. למה? כי יום כיפור הוא כפורים. כף הדמיון. הוא כמעט כמו מה? הוא כמעט כמו פורים. מה? יום כיפור? תטפים בתליטות, נראים כמו מלאכים? עד הרגע שבן אדם רוצה לאכול, ואז במוצאי שבת הוא אומר, ברוך הוא מכפר רבו. כן, אבל אנשים, נכנסים לאורות. לא, כיפורים. כמו פורים. הוא כמעט כמו הדרגה של פורים. מה? אתה חושב שאני המצאתי את זה? חס ושלום. תראה, זה כתוב מפורש בדף המקורות, מקור 4, תיקוני הזוהר. מה כתוב? פורים מתקראת על שם יום הכיפורים, דתידי להתרגם לשני המנגל, לעונג יום הכיפורים כפורים. על שם יום פורים הוא כמעט כמו הדרגה. האמת היא שיש קונקשן בין פורים ליום כיפור. מה הקונקשן? חג מתן תורה. מה הקשר? חג מתן תורה. יום כיפור, למה הוא חג מתן תורה? עבורנו? מאוד. אומר לנו, אליה, הלוחות השניים, מתי הם ירדו? יום כיפור. ירדו ביום כיפור. מה זה השניים? מה שנשאר לנו. הראשונים, מה קרה להם? נשברו. נשברו, איפה המונחים? בארון. בארון. לוחות ושברי לוחות, זה נמצא שם. זה הביא לנו מוזס, משה רבנו. מתי? יום כיפור. ביום הפורים קיבלו עם ישראל עליהם את התורה. איזה תורה? אהבה. לא כפה עליהם, אמר כגיד. קיבלו את התורה מאהבה. קיבלו את התורה שבעל פה. זאת אומרת, יום כיפורים זה תורה שבכתב, עשרת הדיברות. יום פורים זה התורה שבעל פה. חבר'ה, מה היחס בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה? משלים אחד לשני. פרט, נמק והבא דוגמאות. אפשר להאמין רק בזה או רק בזה. חייב להאמין בשניהם ביחד. אתה אומר, אי אפשר. או הפירוש שלו. אתה אומר, חייבים את שניהם. אי אפשר. התורה שבעל פה מפרשת את התורה שבכתב. יפה. אתם מכוונים למה שאומר השל"ה הקדוש. השל"ה הקדוש אומר, לא יודע אם הבאתי את זה בדף, לא הבאתי אותו אני חושב, השל"ה הקדוש אומר
שכתוב תורה אחת תהיה לכם, נכון? כל הזמן כתוב בתורה תורה אחת. מה זה תורה אחת? יש שתי תורות. תורה שבכתב, תורה שבעל פה. אלא תורה שבכתב רומזת לתורה שבעל פה. ככה אומר השלה הקדוש. כתוב לנו בתורה, ושמרתם משמרתי, מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. מה זה תורותיי? היה צריך להיות כתוב תורתי. למה כתוב תורותיי? כי יש מה? שתי תורות. עוד אומרים רבותינו, שתורה שבכתב זה גוף. תורה שבעל פה זה הנשמה. בכתב זה החיצון, ועל פה, תורה שבעל פה זה הפנימי. דיינו, כבר אנחנו רואים שיום פורים זה הפנים של מה? של כיפורים. של כיפורים. תורה שבעל פה היא הפנים של התורה שבכתב. אנחנו ננסה קצת להבין את הדברים האלה, בשביל שבעזרת השם נכנס יין, יצא עומק הסוד של פורים. זו המטרה. נפתח, קודם כל, חבר, ג'וני. איזה חיזוק, איש והקפה, תן לה פה. כן? חבר. קודם כל, פורים, יש כמה מצוות. בבקשה, מה זה מתחיל פורים? איזה מצווה? פורים. אה? לפני המם. אה, גם זה. יש מצווה אחת שמתחילה לפני. מצווה שמתחילה בשבת זכור. מה יש? מחיית עמלק. או, יפה מאוד. דיברתי לב. מחיית עמלק. גם יש לנו סעודת פורים. אבל אולי יותר חשוב מהכל, יש לנו המצוות שמסמנות על אחדות עם ישראל. איזה מצוות מסמנות אחדות על עם ישראל? יפה, משלוח מנות ומתנות לאבנים. גם, נכון. משלוח מנות ומתנות לאבנים. מה המטרה של משלוח מנות למתנות לאבנים? מה המטרה? בכבוד? אחווה בין עם ישראל ו... כל מה? האיש וה... יש צורך לקיים את הסעודה. ועדה. האיש והדיגיטה. האיש והכוסות של הרב זקן. נו, כן? מה? אחווה בין עם ישראל. אתה אומר המטרה היא לגשר על הפערים, אחווה. כי הוא בין עם חבר'ה, אני אגלה לכם סוף. באמת, נוימן, אני לא חושב שסיפרתי את זה אף פעם, או בכיתה. למי אני כל שנה נותן משלוח מנות? אני שאתה הכי פחות אוהב. יפה. אני הולך לתת ציון, פה לחרדים, או החרדי הראשון שאני פוגש, אני נותן משלוח מנות. זה הראשון. זה לא חוכמה לתת עם מי? מי שאתה אוהב. החוכמה היא מה? לגשר, אני אוהב אותם, זה לא שאני לא, זה לא, זה לא הסתמך, חס וחלילה, אני אוהב אותם, אבל זה הזדמנות מה? לא אמרת. לפתוח לבבות. המטרה היא מה? לפתוח לבבות. עכשיו, למה יש סוגי פערים בין בני אדם? יכול להיות משתי סיבות. אחד, אדם יכול להתנהג בצורה לא טובה, בצורה חייתית וגסה, דווקא לאנשים הקרובים או הרחוקים? לאנשים הקרובים, כלפי, בעזרת השם, אשתו, כלפי הוריו, שבת כיבוד הורים, הזכירו את זה בהצגה, ככל שמה, שבן אדם נמצא עם הקרובים אליו, הוא יכול מה לעשות? להתנהג כמו חיה. בחוץ מה? בוא נערו תותח, איך הוא מתנהג? איזה דרך ארץ, חבל הזמן. אבל בפנים בבית, כשאף אחד, כשסוגרים את הדלתות, כל החי תוטרף יוצא החוצה. כל הזבל. באמת זה לא חוכמה להיות בעל מידות בחוץ. אתה רואה בן אדם מגיע לקו 143, יש אומרים 145, מגיע, או איזה מישהי ככה עם עגלה. גברת, את צריכה עזרה? בטח, את חצי המלכות, אני אקפל לך את הגנה, אקבל. רגע, האם אתה ככה עושה גם עם אמא שלך, אתה זורק את הזבל? כשהיא מבקשת. היום יש בתים, כבר לא צריך לזרוק, יש מסילה ישר, מהבית ככה זורקים, וזה, הייתי ברעננה כמה מקומות. בקיצור זה כבר, מגיע, כן, רביבי, אפילו לזרוק את הזה ולא נותנים לך. רביבי, את הזכות הזאת לזרוק, יש לך חיבור? טענה כזאת. טענה כזאת. זה קומת אש של הבנייה. של הבנייה, שמפילים אבנים וזה. כן, תמיד, יש לך למשל ארון, אני הייתי בבניין כזה, בבית כזה, יש לך כמו ארון, ממש ארון יפה, בגדים וזה, תא אחד למטה כזה, אתה פותח את התא, וזה פשוט תעלה, ישר, הזה נמצא מתחת לאדמה בכלל, הזה אתה לא מתקרב לפח זבל,
טוב, שזה שטיפת כלים. בקיצור, יש איזה הסלמות, כן? לכן התורה באה ומצווה לנו מצווה ראשונה, מים? משלוח מנות איש לרעהו. מה זה איש לרעהו? אתה צריך לגשר בין הקרובים, זה מצווה ראשונה. אבל יש מצווה שנייה שהיא מתנות לאביונים. חבר'ה, מה זה מתנות לאביונים? מה זה לאביונים? פערי מעמדות. מה יותר רחוק מאשר עשיר ועני? מה יותר רחוק? לכן יש לנו המצווה הזאת באה לחבר. צריך לזכור שבפורים אנחנו לא נותנים צדקה לעניים, אנחנו נותנים מתנות. חבר'ה, למי אתם נותנים מתנות? למי אתה נותן מתנות? תראה, הוא נכנס במתנות. למי נותנים? לא אמרתי מתנות למי. כן, רבותיי, למי נותנים מתנה? עכשיו ברצינות, למי נותנים מתנה? יפה מאוד. א', אומר לנו חיים למי שאוהבים, מצוין. למי עוד נותנים מתנה? אני מכיר ראש ישיבת הסדר אחד, אשתו הייתה בת 68, רבותיי, נכנסה לניתוח, הניתוח הסתבך, נכנסה לניתוח, זה היה בבית חולים בכפר סבא, ניתוח הסתבך, במקום הבלון חמצן שאמור להיות באזור ה-60-70% של בן אדם, זה הגיע לסיטורציה של כמו 7% בערך של האדם. זאת אומרת, זה היה רגע בפני מה? בפני המוות. ומי שהציל את אותו אשתו של אותו ראש ישיבה, מי שהציל, זה אבא של חבר כנסת לשעבר, סיטבו. זוכרים? שהיה לוחם בגולני, סיטבו, היה פעם נתניאתי, כן? אז אבא שלו, ראש מחלקה בבית חולים מאיר, הוא ראה את המקרה, הוא טיפל, הוא לקח פיקוד, הוא שינה את כל הטיפול הרפואי, והוא הציל אותו. אז אותו ראש ישיבה בא אליו הביתה, נתן לו מתנה גדולה. ואז אני הבנתי למי נותנים מתנות. לבן אדם שהציל את החיים לאשתך. הציל את החיים לאשתך. למה? כאות מה? אות הערכה, אות תוקרה. חבר'ה, ככה צריך לתת בפורים לעניים. לא כמו שאנשים היום, אתה יודע, דופק לך בזה, מה אתה בקושי פותח, גם את האלה עם השרשרת, מכירים שזה תופס את הדלת. מה? כבר תרמנו. זה, לך, וזה, ככה תורק את הדלת, זורק לו איזה חצי שקל. לא, צריך לתת מתנות בכבוד. למי שאתה אוהב. אין איזה קערה גדולה בבית כנסת, איזה קופה, כאילו. בסדר, אז שהגבה ייתן את זה מה? בצורה של אהבה. זו המטרה קודם כל. אחדות ישראל. אחדות עם מה? רחוקים ואחדות עם מה? קרובים. מי זה הרחוקים? אני. מי זה הקרובים? המשפחה. שם צריך רבותיי לעשות את הגישור. אבל אנחנו ננסה לקפוץ עוד קומה. להתייחס לגיבורי המגילה, אסתר, מרדכי והמן. הרי, אתם לא יודעים. אבל אנשים שאתם חושבים שהם לא מחוברים, פתאום אתם תראו בפורים כמה בונה, כמה בן אדם הזה מחובר לתורה, לקדושה. השנה אחת, אחד הבחורים, תפסתי, אני הייתי כבר במצב במחצה שליש ורביע, חצי ככה זה, הוא בא, תפסתי, אני אומר לכם, בחור שכאילו, בסדר, היה בשיעורים, היה בסדר. הבחור תפסתי, אני לא ראיתי, פשוט הראו לי אחר כך את הסרטון. הוא בא, תפסתי, הביא את כל הסוגיות בעיון, בעצפה. ככה, התחיל לשרוק, ככה. הגמרא בדף זה, מנחול, דף למדי, עמוד ב', זה, הגמרא אומר, זה, שתי שיטות, רבי יוסי הגלילי, רבי עקיבא, זה, מימים ימימה, זה, התוספות אומר ככה, זה. אני אומר לכם, אני הייתי אחר כך, אני כאילו שאיפשה, הייתי בטוח, מישהו עשה איזה פוטושופ, מישהו עשה איזה זה, כי הראו לי את זה אחרי פורים, אני לא זוכר בכלום. כן, הראו לי את זה אחר כך וזה. אתה רואה, תשמע, פתאום אתה קולט איזה שינוי עשה הבן אדם. הוא היה בן הבחור ש... נחמד, כאילו, בסדר, לא, יש כאלה ככה, אתה יודע, הם ריתך כל סוגיה, מסכמים וזה, הוא לא היה מהאלה. הוא בחור שהיה מגיע ככה לשיעורים,
לומד מדי פעם, הבחור שרק את כל הסוגיות בעיון. זה מה שיצא לו מהיין של פורי. יש כאלה שורקים דברים אחרים. כן, אני לא... כן, יש שרקנים גם בעולם שבחוץ. אני זוכר בתור תניאתי לשעבר. זה מה שהיינו עושים מחוץ למגילה, כן? כל הנפצים מרימים, שרקנים, עניינים, כל... זה... כל הדברים, שם ירחם, נגד החוק. היה צריך לעשות תיקון על זה. טוב, בקיצור, אבל... כן, אנחנו צריכים להתחזק רבות. החוק נועד בשביל לעבור אותו. אה? החוק נועד בשביל לעבור אותו. חס וחלילה, אוי ואבוי. לא, כל שנה אנשים עושים שטויות בקטע הזה. היה פה זה, אני לא רוצה להגיד, אני בהקלטה, אבל... היה פה קרוב. מישהו איבד שתי אצבעות. לפני שנתיים. נפץ ביד. שתי אצבעות. בחור, בחור בן 12. לא חרה. לא חרה. או שירו נגיעו בית כנסת, בתוך בית כנסת. אה? יש כאלה בתוך בית כנסת. וואי, זה אני זוכר, תשמע. אחד אצלנו שמישהו צרח. תראה, אני זוכר את זה, זה לפני 30 שנה. זה היה בית כנסת גדול, וזה פתאום יש אותה. פור, ככה באמן, בתוך הבית כנסת הוא היה מתפלל. הוא תפס אותו, איזה בן אדם מבוגר. אוף מכאן! פשוט לקח את הילד, זרק אותו מבית כנסת. זה ממש. תשמע, זה היה בום, כל החלונות רעדו, כי תחשבו את הבומבה שזה לבפנים, לא בחוץ. וואי, זה לא פשוט טוב. השם יעזור. צריך לזהר בזה. אה? צריך לזהר בזה. זה לא סתם נגד החוק. לא, באמת, אנשים, כל שנה אנשים יצערנו הרע, סופגים. טוב, רבותיי, אז אנחנו רוצים להתייחס לעומק של גיבורי המגילה. מי הם שלושת גיבורי המגילה? מרדכי, אסתר ואמן. נכון? הוא גיבור. ככה גיבור. תסתכל. אתה יודע, כל הדרשנים תמיד אומרים, אתם מכירים, אמן מן התורה מניין. אז כל הדרשנים אומרים, במסכת מגילה כתוב, אמן מן התורה, מה לעשות? זה נמצא בחולין קוף למטה, תראו במקום חמש. אמן, זה לא נמצא במסכת מגילה. כולם אומרים, מסכת מגילה? זה אמן, לומדים תורה בבני ברק. אה, לא, זה מסכת אחרת. זה נראה לי סנהדרין, זה לא קשור. כן, כתוב, אמן מן התורה מניין, מה אומרת לך הגמרא? אמין העץ אשר ציוויתי. חבר'ה, מה זה אמין העץ? לאן זה שולח אותנו? לנחש. לנחש, לאדם הראשון. מה זה פה, משחק מילים? אמן אמין? מה זה הדבר הזה? המן מן התורה, חוץ מן, חבר'ה, מה זה המן מן התורה? המן היה שנו דור אחרי התורה. מה זה המן מן התורה? איזה מין שאלה הזאת? המן מן התורה מניין? אמין. מה מתכוונים חזל להגיד פה? שהוא עולה העולה. אם אתה רוצה להבין את השורש של המן, תסתכל בחטא הדבר הראשון. אז מה זה אסתר מן התורה מניין? מה כתוב? ואנוכי אסתר אסתיר פניי. מה זה פה משחק מילים? אסתר, אסתיר? אם אתה רוצה להבין את השורש של אסתר, תסתכל בפרשיית הקללות, בכיתה בו, שהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו. ואם אתה רוצה ללמוד את השורש של מרדכי, מור דרור 500. דהיינו, תסתכל על כתורת הסמים. אם תבין את שלוש... או, גם... איתן! וואו, רבותינו הצרפתי! וואו, חזק אותה! אנחנו בזרבצ'ית עכשיו. ברוך הבא, ברוך הבא. רבותיי, אז אנחנו נתחיל ברשותכם עם מי את העומק של מי, מי אתם רוצים להתחיל. יודעים מה? אני אבחר, נתחיל עם אסתר, סבבה? חבר'ה, מה המקור של אסתר? אמר אסתר מן התורה מניין? ואנוכי, מה כתוב פה? אסתר, אסתיר פניי. חבר'ה, שימו לב, במקור 6. אני קורא עכשיו את הפסוק. נוימן, אתם אומרים לי מה המילה הכי חשובה, או שתי מילים הכי חשובות בפסוק, מקור 6. תן לו שם מחזק אותם, יש לכם? תקלו שם. וחרה אפי בו ביום ההוא ועזבתי, והסתרתי פניי מהם והיה לאכול, ומצאו רעות רבות וצרות. ואמר, לא כי אין אלוהים בקרבי, מציינו הרעות האלה. חבר'ה, מה הם המילים הכי חשובות בפסוק הזה? הסתרתי פניי. חצי דקה, שקט. אתה אומר הסתרתי. עזבתי, לא רבה, עזבתי. אתה אומר ועזבתי. ההוא. ביום ההוא.
חבר'ה, אמרתם את הכל חוץ מי את התשובה הנכונה? חבר'ה! מה? אלוהי בקרבי מצאו אותי. אלוהים אחרים. כן. בוא. ביום אורים. חבר'ה, מה נראה הכי קשה פה? אסתר אסתיר, אנוכי אסתר אסתיר. למה פעמיים? רבותיי, מה הכי קשה? הרעות האלה גם כתוב בפרשת בחוקותיי. הרב, עזבתי. כתוב גם בדברים וגם בעבר. ועזבתי והסתלתי. אתה יודע כמה מפוצץ בנביאים שכתוב ועזבתי? ישעיה, ירמיה, הושע, יחזקאל. מה שאני יודע, יש היום פרויקט השו"ת. אתה בודק עם פרויקט השו"ת. יש שתי מילים שלא נמצאות באף מקום. והיה לאוכל? והיה תקרא נכון? והיה לאוכל. והיה לאכול. ככה אומר הגאון מבינה. אלו שתי המילים הכי חשובות בכל הסיפור. והיה לאכול. אומר הגאון מבינה, כשגנב פורץ לבנק ושודד, או רוצח. מה? שואל, מה נשואל? איזה צדיק, יש לי, אתה הולך לגן תרם? אז אני רק אסיים את השיעור ואני אבוא. וואי. רגע, מה תגיד? תגיד להם חודש טוב. אתה מתבייש? זה יבור. כן, והיה לאכול, רבותיי. כשאומר הגאון מבילנה, כשגנב פורץ לבנק שודד, או לא עלינו רוצח, אפילו מקצוען, אפילו אם זה הפעם המאה, באיזשהו מקום, בעמקי נשמתו, הוא מרגיש מה? פחד. נקיפות מצפון. הוא מרגיש מה? שהקורבן שלו הוא לא נולד בשביל מה? להיות קורבן. והרצח. הוא לא נולד בשביל זה. חבר'ה, האם כשאדם קולף תפוז, או מקלף בננה, או לוקח תרנגולת ושוחט אותה למנהג הכפרות, או אפילו קוצר חיטה, יש לו נקיפות מצפון הזה? בטוח. זה לא יוצא שואלים, הרב. וואי, יש נקיפות מצפון? זה משתגע. סתם, לא, תרנגולת יותר. לא, כן, תרנגולת יותר. אולי תרנגולת. אז תמחקו את התרנגולת. האם כשבן אדם קוצר חיטה, יש לו נקיפות מצפון? לא, אומר הגאון מבינה, העם היהודי סבא איסורים. אין אומה שידיה מגואלות בדם יהודי, והרגו יהודים ורצחו אותם. זה היה קרה בכל ההיסטוריה. אבל פה מתואר מצב שיהיה רציחה של העם היהודי בלי נקיפות מצפון. זה נקרא בעברית, והיה לאכול. זה כמו איטינג, זה כמו פוטינג, זה כמו אכילה. זהו. ככה חס וחלילה התייחסו לעם ישראל בתקופת פורים. ככה התייחסו אלינו אצל המן בפורים, וככה אצל המלאק המודרני בשואה, אצל הנאצים, ממח שימה. זה מה ש... חבר'ה, אנחנו רואים במגילה, צריך להבין את זה, אנחנו רואים במגילה את מה שנקרא הפתרון הסופי. בלי שום מחנות, בלי שום הצרות, בלי שום... כן, ישיבה מן המניין. בא המן, אומר לחשברו שמה יעשה? יפה מאוד, איך הוא אומר לו שמה? מה זה מוסיף לי כאילו שזה היה במצפון? אני אסביר עכשיו, שתבין את גודל הקושי והשנאה ואת גודל ההצלה. תסתכלו רבותיי, אתם כולכם אוהבים לשיר את זה. אם על המלך טוב, אבל יש אם על המלך טוב שלילי במקור 7. אם על המלך טוב, אומר המן, ייכתב לאדם. ומה הוא יכניס לקופת המדינה של אחשוורוש? 10,000 כיכר כסף, אשכול לגיד זה אומר לך. מה עושה המלך? מסיר את הטבעת ומה? נותן לאמן. ויאמר המלך לאמן, הכסף נתון לך
והעם לעשות בו כתוב בעיניך. המגילה מכשירה לנו את הקרקע להבין את גודל המציאות שעם ישראל היה נמצא פה. רבותיי, האם לחשברוש חשוב כסף? חשוב לו מאוד כסף, הוא היה טועה בצע. פשוט הוא פחד, שאם יהיו כסף, יגידו זה לא לשם שמיים או עץ החם הזה. איפה ראית שחשוב לו כסף? איפה ראיתם שלחשברוש חשוב כסף? הפרסי, אה? דאג, יוני, מיטה, תבדיחו איתה. מהפורים, הרב, אני קורא לרב שהיה רב פורים, הרב מרחוקים, כל רב צריך להיכנס לכיתה עם בדיחה. אם לא זו לא בדיחה, חדישה הפסקה. אתה יודע, שאצלנו בסודת פורים, כל אחד חייב להיכנס עם דבר תורה. בלי דבר תורה, אני אומר לך, אני עומד פה כמו שוטר, אין כניסה. צריך להכין דבר תורה. גם בדיחה, אבל גם בדיחה. אין לי בעיה שתשלם מילי דבדיחות, הרב היה משלם מילי דבדיחות בהתחלה. כן? זה מה שהוא היה עושה. כן? חזק הפרסי. כן? אתה יודע, למה הפרסי שולח את הבן שלו לחוף הים עם אוזניות? שמעת האוטוגלידה. אבל כמו שאנחנו אומרים את הבדיחות זה על הגויים, כן? לא, על היהודים זה אסור, ככה חפיצה מפורט. כן, מדברים על הגוי. הכשרות באוטוגלידה לא טובה. אהה, הכשרות, אוהו. זה סנגוריה על הפס ביהודי. עכשיו הכל מובן. חבר'ה, איך אני יודע שהיה חשוב למלך אחשוורוש כל הכסף? והזהב זה הדבר הכי חשוב לו בחיים. תהפכו את הדף. חור, כרפס ותכלת, אחוז מחבלי בוץ, וארגמן, גליל, עמוד החסד, מיטות זהב החסד. לא הייתם מתנגדים? מה שיהיה בפנימייה? כן, הרצפת בת השם ודר וסוחרת. אשקות בכלי זהב וכלים מכלים של... אין מנחות, רבותיי. כל כולו מה שעניין אותו זה כסף, זה זהב. מגיעים, מציעים לו 10,000 כיכר כסף. מה הוא אומר? אתה לא מתבייש, אמרת? זה מה שאתה מציע לי? הכסף נתון לך, ועם לעשות בו כתוב בעיניך. חבר'ה, אתם יודעים... היה גאון אמר, אה? היה גאון. ממש היה גאון. אבל אדם בא לראש העיר, רבותיי, אדם בא לראש העיר, הוא מבקש חריגת בנייה. מי פה מכיר חריגות בנייה? סגר גבולות וכאלו. בדיוק, לבנות איזה מרפסת, איזה משהו. עכשיו, יש בעיה, נכון? יש בעיה לזכור. אז מה עושים? יש בעיה לזכור, אז מה עושים? בקשיש מתחת לשולחן. כן, בא לראש עיר, נותן לו מה? בקשישון, וזה. ראש העיר מסכים. אחרי זה הוא רוצה לא מרפסת, אלא איתן, הוא רוצה מה לעשות? עכשיו הוא רוצה חריגה של וילה. לבנות וילה בלי אישורים. הרי יש תעריף. אם זה סטייה קטנה מרפסת, כסף קטן. אם זה וילה, אז תשלם על קרבית. כן, אז תשלם מה? שוחד גדול. יום אחד מגיע משחד. איך קראו לו ב... המן, מגיע המן אל ראש העיר, אומר לו, יש לי חתיכת פרויקט, חבל לך על הזמן. פרויקט שבשבילו הבאתי לך 10,000 דולר, כיכר כסף. שואל אותו ראש העיר, במקרה שלנו, המלך ששולט על 127 המדינה. הוא אומר לו, תשמע, יהודים? זה מה שאתה נותן לי? תשמע, זה לסתום איזה כן נמלים, מה אתה מדבר? חברו אצלך איזה כן נמלים, אז אתה מביא לי עכשיו 10,000 כיכר כסף? אתה לא מתבייש? אתה מפדח אותי? אתה מפדח אותי? עכשיו, ראש העיר אוהב כסף, אבל הוא מכבד את עצמו! זה כמו שאתה תבוא לעני, תיתן לו 2 שקל. מה הוא יעשה? יזרוק לך, זה מה שאתה נותן לי? ככה התייחסו לעם ישראל במגילה. אתם מבינים את גודל המצב שעם ישראל היה מונח? אבל אני גם שמעתי שכאילו... רגע, רק שנייה אחת, היה מונח? אומר לו אחשוורוש לאמן, כשתרצה לשחט אותי בדבר גדול, מה תעשה? שחט לי בדבר גדול, אבל בינתיים, הכן הזה זה מה שאתה נותן לי? ככה מסתכלים על עם ישראל. והיה לאכול. מה זה והיה לאכול? כמו אוכל. בשביל זה צריך שוחד? הרי הם נולדו בשביל מה? נולדו בשביל למות. ולכן הכסף נתון לך. צערנו אומר הגר"א, זה לא רק במגילה כותב הגר"א, זה גם יהיה לעתיד לבוא. צערנו הרב הוא צדק. זה היה מתי?
מודרני. אין להם נקיפות מצפון. עד כאן ההבנה העמוקה של למצפון. שאלות. אני שמעתי גם שכאילו חשדורון שלא רצה, שאם היה כסף מעורב, היו אחרי זה עושים, שהיו עושים אחרי זה, למה היה את הרצח עם הזה, היו מבינים שהיה כסף מעורב, היו כאילו מאשימים אותם. הוא נגיד שזה יהיה לשם שמיים, כאילו שיהיה לי לשם שמיים, ולא בשביל כסף. לשם שמיים בסופר מרחבות. יאנו, זה ה... יפה, יפה. רבר, אמן מן התורה מיניים? מלא. אמין העץ. מה זה משחק מילים? אמן, אמין? זה כמו עם הנחש, אמין העץ זה... חול תורה, לא? רבר, איך קוראים לחטא הזה? איך קוראים לחטא הזה של האדם הראשון? חטא? את הדעת. מה זה עץ הדעת? דעת יש בקושי אצל בני אדם, אתה רוצה שדעת צומחת על העצים? מה? רבותיי, מה זה? אתה אומר? צריך להמשיך. מה זה עץ הדעת? עץ הדעת טוב ורע. מה שנקרא בנסמך. עד כאן בגרות בלשון. עץ הדעת טוב ורע. מה זה עץ הדעת טוב ורע, רבותיי? מה זה השילוב בדעת? מה זה דעת? חונן הדעת. והאדם ידע את חברה אשתו. מה זה דעת? יפה. דעת זה חב"ד, חוכמה בינה והדעת. דעת זה דבקות, דעת זה חיבור. זה דעת. יש חיבור. האדם ידע את חווה אשתו, התחבר אליה. התחבר אליה. מה זה עץ הדעת טוב ורע? מה התחבר למה? טוב ורע, התחבר ביחד. יפה, טוב ורע ביחד. אתה לא יודע מה טוב ואתה לא יודע מה רע. רגע, רגע, אבל מה קרה לפני כן, אדם הראשון? היה ברור שיש טוב ורע. זאת אומרת, הטוב עמד במקום זך ונקי, והרע במקום אחר. כשאדם חטא, מה קרה? תערבבו. מה קרה שחר? כשאדם חטא, התערבב עץ הדעת טוב ורע. לכן, עד היום, כאשר בן אדם קורא בתורה, ואז באים אנשים ואומרים לו, זקו ברוך, זקו ברוך, שר כוח, איזה קריאה וזה, פתאום אתה רואה את מד הגאוומטר, מה קורה לו? ככה עולה, אללה, הבאתי אותה, זה ככה, פתאום אתה רואה ככה, זה הולך ועולה. מאיפה זה התחיל? מאיפה זה התחיל שבכל מעשה טוב יש קמצוץ של רע? ממתי זה? חטא אדם הראשון. משם רבותיי, זה ילווה אותנו בכל דבר. איך אני יודע את זה? כי מיד אחרי שהאדם הראשון חטא, הקדוש ברוך הוא מתחיל לשאול אותו שאלות. מה הוא שואל אותו? שאלה ראשונה? אייכה. אייכה. לאחר מכן מה הוא שואל אותו? איפה הבגדים שלו? זה כתוב לכם במקום 9. מה כתוב? ויקרא השם אלוקים אל האדם ויאמר לו אייכה. ויאמר מי יגיד לך כי ירום אתה? אמין העץ אשר ציוויתיך לביתי אכול ממנו אכלת? חבר'ה, מה הקדוש ברוך הוא לא יודע? מה זה השאלה הזאת? אתה לראות אם הוא קראת לך יהודה עשה תשובה. כמו עם אולה. אני צ'אנס לחזור בו. הקדוש ברוך הוא מגלה לנו מה קרה אחרי החטא. מסך של טמטום ירד לעולם. כאילו הקדוש ברוך הוא מה? לא יודע. אתם מבינים מה המצב? שריקי, מה המצב? נוצר מצב שכאילו חושבים שמה? הפך למחוסר בעצם, לא? כאילו אתה יכול לחשוב שאלוקים לא יודע. חבר'ה, מי השיא של הערבוב של טוב ורע? ביחד. או רע שמנסה להשתלט על הטוב. מי זה? מי זה רע שמשתלט על הטוב? אמן. עמלק. מהו עמלק? מקור 11. במוח ובלק. עם לק. פרח כזו אחר. עמלק. עם שבא ללוק דמן של ישראל ככלב. זאת אומרת, זה עם שבא לעקור כל זיק של קדושה. כל דבר טוב. מה הטומאה? אוכלת. כמו אדם שאוכל ומשאיר מה? משאיר שיריים. אבל עמלק, מה הוא עושה? הוא כמו כלב. מה הכלב עושה? ראיתם פעם את הכלב? הוא מלקק את הצלחת. זאת אומרת, הוא רוצה לעקור כל גרעין של טוב. אם אתה רוצה לעשות תמצית, ריכוז של הרע בעולם אחרי חטא אדם הראשון, מי זה? עמלק. עמלק. לכן המן שורשו בחטא... אדם הראשון. אדם הראשון. למה? מי רוצה להגיד לי? למה המן, עמלק זה אותו שורש? למה זה קשור לחטא אדם הראשון? אמרנו עמלק.
למה זה ככה? באיזה נקודה? כי בעצם נותן לך להבין כאילו דבר זה טוב או מה אתם אומרים? לך משהו טוב, אז אתם... כי זה גם מה שהוא עשה, הוא רצה לעשות כאילו, הוא רצה להסתיר מש מיום ספר. חבר'ה, אני כותב לכם. תסתכל, מרגי. מה ההבדל? שמיים בארץ. הדלת, שונה. שמיים. מה ההבדל? אין הבדל. הדלת, טיפה... חבר'ה, ההבדל הוא במה? אני אתן לך. בפנימיות. יפה, ההבדל הוא בפנימיות. ההבדל הוא בא? בדעת. בדם. ומה? רבותיי, אחד זה אדם, והשני זה... אדם. אדום. שוב, אדום. אחד זה קדוש, אחד זה... תאמן, איפה הדיפרנט? בניקוד. בניקוד. בפנימיות. חז"ל אומרים לנו שעשיו, אדום ועמלק דומים למה? לחזיר. מה עושה חזיר? למה דווקא חזיר? מראה שהוא קושר, אבל הוא תמיד. יפה מאוד, חזיר זה הבעל חיים היחיד שיש לו מה? סימן טהרה במעלה עיכול, מעלה גרה. הוא היחיד בעולם שבחוץ, הוא נראה מה? נראה טהור, פורס את לפיו, אבל בפנים מה? הכל רקוב. לכן חזיר זה סמל הטומאה והצליות. חבר'ה, רק בגרמניה יכלה להתפתח התיאוריה של אהיה אדם בצאתך ויהודי באוהליך. יש שני עמים מאוד מאוד דומים. העם היהודי והעם הגרמני. אם ניקח את רשימת זוכי פרס נובל בכל העולם, מי הם שני עמים שסברו את כל הסטטיסטיקות? יהודים. היהודים והגרמנים. אז מה ההבדל? שאנחנו אמיתיים, והם משחקים אותה, אבל הם רשעים יותר גדול. ההבדל הוא בפנימיות. זה התגלה בשואה. זה התגלה בשואה. כי כולם מה? חשבו שהכל סבבה. אפשר מה להיראות? גוי. חבר'ה, כאשר הגיע קיסר וויליאם לארץ ישראל, יצא רב חיים זוננפלד, רבה של ירושלים, יצא לקראתו. אמרו לו, תלמידיו, רב חיים, אתה אף פעם אפילו, אתה לא יוצא לבטל תורה לראות רבנים? אתה בא לראות את הקיסר וויליאם, הרשע? למה יצאת? אמר להם, כשאני כל בוקר מברך שלא עשה לי גוי, האם אני מתכוון לערבי בשער שכם? לא, אני מתכוון לקיסר וויליאם. אז אם יש לו אומר... זה הבדל! ההבדל הוא איפה? בניקוד, בפנימיות! בזוכה פרס נובל! ובזה, זה ההבדל בינינו לבינם! אז נוצרים, אז נוצרים יותר גרועים מהערבים? פשוט! תסתכל בכל ההיסטוריה, מי טבח הכי הרבה בעם ישראל? אנשים לא חושבים ככה, הוא עניין לי פה ויכוח אם לא שיפול. מי לא חושב? חביבי, מסעות צלב, שמעת עליהם? 900 אלף יהודים במסע צלב אחד, אבל היום, מיליון יהודים טבחו. מי הכי רע לה ביהודי? מה זה? כיום. זה לפי תקופות. קודם כל, אבל אל תחשוב... למה נוצרים גם, אחי? זה אתה חושב. אל תחשוב שאין פה אינטרסים. גרמני זה גם נוצרים, זה לא נוצרים. זה אינטרסים. חבר'ה, חז"ל אומרים שעשיו הרשע לבש 18 ציציות. לצאת ידי חובת כל הדעות. השתבח המורה. 18 ציציות. אבל היה מחמיר בדם הרב. היה מחמיר מאוד. מעשה מלח, הרב. אבל כל זה היה איפה? בחיצוניות. בחיצוניות, לכן. כן. אבא יצחק הרגיש בזה. לא מעשה מלח. מה אומר רבותיי? מה כתוב אבא יצחק? תראו במקור 12. ויהב יצחק את עשיו, למה? כי צייד בפי ורבקה אוהבת יעקב. מה זה צייד בפי? מה הוא אומר חזק? איך הוא אומר? איך אתה מדבר? חרודן. זה מה שנקרא בעברית? פוליטיקאי. יפה. אחד בפה, אחד בלב. צייד בפי. יענו, מהשפה ולחוץ, הוא נראה מה צדיק. כתוב, והגדלו הנערים עד גיל 13, לא ראו דיפרנט בין יעקב לעשיו. לא ראו את ההבדל. מה כתוב אחרי והגדלו הנערים, אה? הוא אשתם יושב אוהלים, והוא איש צייד, איש שדה. איפה ניכר ההבדל בין עשיו ליעקב? הוא יושב באוהלים. הוא יושב באוהלים. חבר'ה, התורה אומרת שלעשיו היו בגדים. איזה בגדים היה לו?
של סייס, סייס, איזה בגדים היה לאסף וגבריאל? איזה בגדים היה לו? הקודנות אור. מה הקודנות אור? מה אתה באדם הראשון? הוא לקח אותה מנמרוד, אמר, הוא לא חייב. אה, זה המשיך הלאה. אבל איך זה נקרא בשפה של ה... מה המדהים ש... חמודות, יפה. בגדי אסף בנה הגדול לחמודות. זה היה המדהים שאיתם הוא נכנס לכבד את אבא ואמא, בעיקר את... אבא. אבא. חז"ל אומרים, אומר לנו מרגי נכונה, שאלו היו הבגדים של אדם הראשון. החיית הראשון בהיסטוריה תפר אותם. מי הוא? זה השתנה הרב. זה היה קודם. אדם הראשון זה היה קודם פה באלף. רגע. ואז השתנה קודם פה באלף. רגע, אתה לוקח קדימה. בסדר, רבותיי. הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא היה התופר, כמו שאמר לנו מרגי. כן? קודנות אור וילבישה. חז"ל מוסיפים שבתורתו של רבי מאיר זה לא כתוב קודנות אור עם עין, אלא קודנות אור, אורות. עם איזה אורות, שריקי? קודנות אור עם א'. מה הכוונה? הכוונה היא פשוטה. קדושתו של האדם היא נובעת מאיפה? מה הפנימות? מה הנשמה שלו? מה המעיין שלו? בשלב ראשון זה ניכר רק בפנים. אחרי זה, זה גם אמור מה לעשות? לצאת החוצה. וזה ממשיך עד שזה מגיע למצב שהקדושה כל כך מתפרצת, וזה מגיע למשה רבנו, שעם ישראל לא יכל להסתכל עליו, ואכן מה צריך לשים על פניו? מסכה, מסווה. למה הוא שם מסווה על פניו? משה לא ידע כי קרן אור פניו, האור הפך להיות מה? אור באלף. זה משפיע, הקדושה משפיעה על החיצוניות, ושזה משפיע עוד יותר, זה מגיע לחמור של רבי פנחס בן יאיר. החמור היה הפך להיות עם דעת, כי הוא לא נפל בחטא אדם הראשון, ככה אומר האריזה. החמור הזה, מה רבותיי? לא עבד בשבת. עד שהיה צריך מס, רבי פנחס בן יאיר ללחוש לו, חביבי, מכרתי אותך לגוי, כבר אתה לא מצווה השביתה. הוא לא אכל ממאכל שלא מאוסר, כי הקדושה כל כך מקרינה, אפילו מה? בחיצוניות. זה הבגדים, רבותיי. יצחק הרגיש בדבר הזה. הוא לא יכל ב-100% מה לעשות לדעת, אם עשה בפנים בחוץ. עד הרגע. עד הרגע, תקשיבו טוב. שיעקב נכנס עם הבגדים, ואז איזה משפט אומר יצחק? איזה משפט אומר יצחק? כשיעקב נכנס עם הבגדים, אחרי זה, איזה משפט הוא אומר? רבותיי, יש לנו פה מושג חדש. איזה משפט הוא אומר? משהו ידע שיעקב, לא? מה זה? ריח יפה! מה הוא אומר, מרגי? ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. חבר'ה, מה זה ריח? חיצוני. חבר'ה, אדם הראשון, באיזה חושים הוא נפל? בואו נבדוק. טוב. אדם הראשון נפל בטעם? נפל בטעם או לא? כן. כתוב לכם במקור 9. גם בריח. ותרא האישה! אז גם נפל במה? ראייה. ראייה. כי טוב אצל המחם לכי דבן ותיקח ותאכל מפריו. רגע, למה נפל בריח? רגע, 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 שנייה, סבלנות. נפל בראייה, נפל בטעם, נפל במה? במגע, אמר לו, אל תגיד מהעץ. בשמיעה, נכון? נפל בשמיעה, הקשיב לאישה. במישוש. נפל במישוש. נה, אמרה. נכון? איזה חוש לא נפל? הריח. הריח. הרוחניות. בגלל זה גם הקדוש ברוך הוא. הרוחניות! ואיך היא נקראת אסתר המלכה? הדסה. הדסה, מה זה הדסה? אין לה הדס. הדס. מה יש לה הדס? ריח תשמורות עליו. יש לו ריח ואין לו מה? שהכל בנקשר עליו. אין לו אותה. ומה זה מרדכי רבותיי? מה כתוב לנו? מרדכי מן התורה מן ה... מור. מור דרור 500. הריח של הקטורת היה מגיע עד פת היריחו. וואו, הכל קונקשר. לא נתפס, אה? מה לא נפקע? הריח, לכן הריח תמיד הוא מבטא מוכניות. לכן מה אומרים לך? יוצאת שבת, קחת בסמים, אה? להשלים את הנשמה היתרה. להשלים את הנשמה היתרה, מה? לא, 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 לא
מה זה? גם יודע שעניין דווקא בהדסים הוא במוצש. נכון? אה, יפה. בגלל זה גם הרב... דווקא בהדסים? בגלל שמה הוא יכניס את הנשמה באדם דרך אב. או, הנה, אתה לוקח לי את ההמשך. יפה. קודם כל כתוב לעתיד לבוא שמלך המשיח, כתוב ועריכו ביראת השם. כך כתוב בישעיה י"ד. ועריכו ביראת, זה תמיד מסמל על יראת שמיים, אמיתית, לא יראת שמיים. בגלל זה לומדים שם כדור יראת שמיים. לכן הוא אומר, רבי, מאיפה הריח מגיע? מאיפה הריח מגיע? דרך האב. דרך האב. מה זה ככה? מה זה כשאני עושה ככה? איך זה נקרא? מריח. אני עושה ככה רבותיי, נשימה, זה אותיות, נשמה. מה הכלי שמביא? אף. כשהתורה יודעת להמשיל את נתינת הנשמה לגוף, איך כתוב? נשמה, ויפח, ויפח, לא, איך כתוב בתורה? רבותיי, פרשת בראשית. יפה, ויפח, יפה, אמרת נכון, רק חילופי מילים. תגיד, איך הרבה, כשרוצים להגיד, איתה, הזוהר הקדוש אומר, מה זה כשהקדוש ברוך הוא נתן נשמה באדם, איך זה נקרא בפסוק? הפכה. ויפח באפה נשמת חיי. ויהי אדם לנפש חיי. איפה הוא שם את הנשמה? באף. את הנשימה? למה קוראים באפה ולא באפה? לכן ביום כיפור, כשאתה מתנזר מכל ענייני הגוף, את מה אנחנו מחזקים ביום כיפור? תריח. תריח. כולם עם טבקים, הרב, של מרוקאים מוכרים, הרב, טבקים, הופכים להיות טבקים בעצמם. כן, רבותיי, הריח, הריח. חבר'ה, יוצא שכל ההבדל בין יעקב לאסף זה היה פנימיות. זה הריח. זה ההבדל בין מרדכי אסתר לאמן. אמרנו, הדום ו... אדם. אדם. חבר'ה, אבל יש עוד שתיים שקרים לדבר. בוא נראה, צדקתי, שמרים בארץ. שנייה. מה ההבדל בין זה לזה? זה המן, וזה המן שהכנו. וזה המן, המן של העץ, המין העץ, ויש את המן של זרע גד לבן. המן. חבר'ה, לפי מה שהסברנו, הכל מתחבר. מה היה המן? אמרנו, המן זה המלך, זה שיא הרע. מה כתוב על המן במדבר? הוא היה רק טוב, לא היה פסולת, לא היו הולכים לשירותים. הריח טוב. לכן זה ה... קונקשן. זה התיקון! זה התיקון, זה האופוזיט! כתוב שבני ישראל היו אוכלים מן, איך חז"ל מגדירים את המן במדבר? מזון בלי פסולת. יאנו, זה אנטיתזה למן הרשע. מה זה המן הרשע? מה זה המין העץ? פסולת בלי מזון. מה זה המין העץ, רבותיי? למה הקונקשן בין המן ל... חטא עץ הדעת טוב ורע, הקונקשן הוא מאוד פשוט. המן נתנו לו את הכל, טבעת הבלם, משנה למלך, הכל נתנו לו, רק מה לא... בסוף היה לו רעש... ממה הוא התעצבן? מרדכי לא השתחרר. מרדכי לא יכול להשתחרר. הוא יספר לך את העץ שעדיין לא טיפסת עליו. הרב, ותלו אותו עליו. זה המן. רבותיי. ואצל אדם הראשון, אצל אדם הראשון מה? היה לו הכל חוץ ממה. היה לו הכל חוץ ממה? עץ הדעת טוב ורע. ומה הוא נפל? באכילת עץ הדעת טוב ורע. היה לו את כל העצים! מכל עץ הגן החול תאכל! הוא מת, הדעת טוב הרע, לא תאכל לנו! לא היה לו! ממה הוא נאכל? שמי אחר! זה מסוים מנה עכשיו, הרע! שמי אחר! עוד הקיוסק נגלי יין! רבותיי! גם כתוב שהמן במדבר היה בזכות מי? בזכות מוזס! מה מוזס? המן במדבר היה בזכות... חבר'ה, אז יוצא רבותיי! פנימיות, נשמה, נשימה. מה זה אמרנו מרדכי? הכל מתחבר. מרדכי, אמרנו מורדרו. מה זה מורדרו? הקטורת. הקטורת. הייתה עשויה מבשמים. חבר'ה, תבינו. בתקופת בית המקדש לא היה צריך להתבשם עד יריחו. אישה לא הייתה צריכה... אין. תביני, דובאי היו מפסידים את המכנסיים. לא היו מקבלים כל הבשמים, דובאי וזה. הכל נפל, למה? כי אין כמו ריח של בית המקדש. אין כמו ריח. ואסתר היא מה? אם מרדכי זה ריח, אסתר היא הדסה, מה זה הדסה? הדס, מה להדס יש? יש ריח בלי טעם, ואמרנו הכל דרך הריח, שזה בחטא הדם.
הראשון. הראשון, החוש היחיד שלא נפגע זה ה... ריח, הכל מתחבר, ידידה יקרים. אנחנו רק עשינו סיפתח. כן? חבר'ה, אז כל המהות של פורים הוא בעצם רוחניות. רוחניות. מה אתה שותה? אתה רוחני. מה אתה שותה? מה, נפלת על זה? בוא נריח, מה? רבותה. השם ישמור, באמת. טוב שאתה אומר את זה בחודש עדה. רבותיי. אנחנו בעזרת השם, בפורים הקרוב, נעסוק בתורה. נעסוק בתורה. הרי מה כותב? שעה לפני הסעודה, צריך ללמוד דברי תורה. למה? להכניס אותך. שיהיה מה להוציא. נכון. אז מה זה יין? מה זה שכרות? מה זה שגוד, איך אפשר להבין את זה? כל זאת ועוד בשיעור המשך על פורים. אה, אבל זה אומר שבא, אבל לא יכול להיות שמונת הפורים?